הרב קוק כותב מכתב לרעייתו, ואני מצטט: שם בארץ ישראל, היא הייתה עדיין בחוץ לארץ, הכל מתרחש בעוצמה ובעוז פי כמה וכמה מן המתרחש כאן בגולה. האהבה והשנאה, הדתיות והחילוניות, הכל כרוך ברגשות עזים, עד שכמעט אין מקום שם לשלווה, לשלום, למתינות, לוויתור ולפשרה. מה קרה לארץ ישראל? ארץ ישראל זה מקום שהכל הולך מהר. הרבי אמר פעם שמה שבחוץ לארץ לוקח 10 שנים, בארץ ישראל יכול לקחת בשבוע ימים. זאת אומרת, יש פה כוח רוחני מוגבר שגורם לדברים לרוץ קדימה. לפעמים זה נהדר, ולפעמים אנחנו חושבים אולי זה מיותר, אולי זה מביא לחיכוכים חזקים מדי. והפתרון לכך הוא להיכנס קצת יותר לעומקם של דברים, להיכנס קצת יותר, לעזוב קצת את השטחיות ולהיכנס יותר לעומק שנותן הסתכלות פנימית על מה שקורה, ואז הדברים נראים גם כן אחרת. אז מה אנחנו צריכים לעשות, ממה אנחנו צריכים להיזהר כאשר הדברים רצים מהר? כאן, עכשיו, מאוד מאוד פזיז ומהיר, ממה אנחנו צריכים להיזהר? הדבר הראשון זה לא להביט למראה עיניים. ראש ישיבת מיר, רבי יהודה אליעזר פינקל, חוץ לארץ, ניסה לקבל איזושהי תרומה גדולה מהג'וינט. הראש, המנהל, היה בן ישיבה לשעבר, ביקש לראות תמונות של הבחורים של הישיבה. היו תמונות מחזור. הוא בוחן את התמונות בעיניים מאוד מאוד חזקות, והוא שם לב שכל הבחורים לבושים נורא יפה. חליפות, מחויטות, כובעים חדשים. אז הוא נורא מתפלא, הוא אומר, אנחנו בג'וינט עוזרים לקשישים, עוזרים לילדים. פה אני רואה אנשים שיש להם הכל, אני לא רואה שחסר להם כלום. אומר לראש הישיבה, הם כולם לקחו את הכובעים והחליפות בשביל התמונה מבחורים שהגיעו מחוץ לארץ. זאת אומרת, מחבר'ה שהם יותר עשירים, אז הם כאילו נתנו את הבגד היפה. אז קודם כל זה יפה שבן אדם רוצה להישאר בזיכרון של תמונה לבוש טוב. עושה לי, איך אומרים, יש לי מצב שאני כל השנה, כל השבוע, אבל בשביל תמונה, הנצחה, אני רוצה משהו שישאר קבוע. אבל זה הכל בהיבט אחד, בהיבט הפנימי יותר. כשאנחנו מסתכלים על תמונה, אנחנו צריכים לדעת שהיא לא אומרת תמיד את האמת. מראה העיניים לא תמיד מגלה לך את האמת. לפעמים בתמונה האדם ניסה להיראות בצורה מסוימת. ולכן כשאנחנו חיים בתנועה של פזיזות, מהירות, של כאן ועכשיו, לפעמים צריכה להיות זהירות מאוד מאוד גדולה, שלא נקבע דברים בהתאם למה שאנחנו ראינו. וכידוע האדם יראה לעיניים בלבד. השם רואה ללבב, אבל האדם רואה רק לעיניים. אבל יש לי סוד לומר לכם. מחשבות רבות בלב איש ועצת השם היא תקום. אז למה יש כל כך הרבה מחשבות? אומרים לנו הפרשנים שבתוך כל המחשבות שלנו גם עצת השם נמצאת, בתוך המכלול של המחשבות הרבות. המומחיות של האדם צריכה להיות לזהות מתוך ריבוי המחשבות מהו הדבר שאלוקים באמת רוצה שאני אעשה, מהו הדבר, מהו הכאן והעכשיו שאלוקים רוצה שאני אעשה כאן ועכשיו. וזה מאוד מאוד חשוב שאנחנו נדע את זה, וזה מאוד מאוד חשוב שאנחנו נפעל לפי זה, ושאנחנו נעמיד את עצמנו באמת במקום הנכון, נזהה את המחשבה הנכונה מתוך המכלול, נעשה את רצון השם לטוב לנו, שבסופו של דבר אנחנו נרוויח מהעניין. אתכם, אחרי ההקדמה הקצרה, אנחנו באמת רוצים להבין איך אנחנו מאזנים מצד אחד את המעלות שיש בכאן ועכשיו, לעשות את ההווה ולתפוס אותו בזמן, לבין החסרונות שיש בכאן ועכשיו, פחז כמיים, לפעמים המהירות לא מביאה את האדם למחוזות טובים. אז מהו האיזון הנכון על פי התורה בין זה לבין זה? אז אנחנו נצא למסע, איפה אנחנו מוצאים בתורה את העבודה הזאת של כאן ועכשיו.
פרשת וירא, וירא, וישמע אלוקים אל כל הנער, ויאמר לה, מה לך הגר? אל תראי, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. הגר נשלחה מהבית של אברהם אבינו, היא הולכת במדבר, היא טועה שם, הילד זקוק למים, ישמעאל, והיא לא יודעת מה לעשות איתו, והחום שלו הולך וגודל, אז היא מניחה אותו ומתרחקת, לא רוצה לראות איך שהוא מת, ובאיזשהו מקום היא בוכה על השם, ואז מתגלה אליהם מלאך השם, שואל אותה למה את בוכה, אז היא אומרת לו מה הסיבה, מה קורה, ואז הוא אמר לה, אל תראי כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. אומר רש"י, מה הפירוש באשר הוא שם? מלאכי השרת באו לפני הקדוש ברוך הוא, והם אמרו לו, ריבונו של עולם, אלה שבניו עתידים להמית את בניך בצמה בזמן חורבן בית המקדש, אז אתה הולך עכשיו לתת לו מים? אז אמר הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, אני שואל, עכשיו הוא צדיק או רשע? נכון לעכשיו שהוא שוכב חולה מסכן, הוא צדיק או רשע? אז הם אמרו, עכשיו הוא צדיק. כמובן לא הייתה הכוונה שהוא צדיק של ספר התניה, אלא הכוונה הייתה שהוא עכשיו, הוא לא עושה בעיות, כמו שאומרים. הוא צדיק במעשיו, נכון לעכשיו הוא לא עושה בעיות. אמר הקדוש ברוך הוא, אני שופט אותו באשר הוא שם. נכון להרגע אני שופט. והדבר הזה נקבע בהלכה, זה לא רק פסוק בספר בראשית, שהיה עוד לפני מתן תורה, זה נקבע בהלכה במסכת ראש השנה, הגמרא אומרת, אין דנים את האדם אלא לפי מעשיו של אותה שעה. הקדוש ברוך הוא שופט אותנו, הוא שופט אותנו לפי אותה שעה. אז אני חייב לומר לכם שאין כוונתו של הקדוש ברוך הוא שאנחנו נשאר כל הזמן באותה מדרגה, הוא לא רוצה את זה. אמר פעם יהודי שהוא לא הצליח להחזיק מעמד ברוסיה של הצאר הרוסי, של ניקולאי, אלא עם נתינת שוחד. הוא היה עובד באורות, היה סוחר אורות, וכדי שלא יבדקו ויפסלו לו כל הזמן את המשלוחים, היה נותן לפקידים שוחד. אז הוא סיפר את זה לחפץ חיים, אותו יהודי. אמר לו החפץ חיים, תדע לך שגם אנחנו כאלה. אנחנו מתפללים בבוקר לקדוש ברוך הוא, סלח לנו, אבינו כי חטאנו, והוא סולח. ואחר כך עוד פעם אנחנו מתפללים ועוד פעם הוא סולח. אנחנו משחדים את הקדוש ברוך הוא בתורה שלנו, בתפילה שלנו, וזה עובד. אבל אל תחשוב שזה באמת התכלית. התכלית האמיתית זה שבן אדם יתקן את עצמו. זאת אומרת שישתדל לעלות מדרגה לדרגה ומחיל אל חיל. וזה אנחנו רואים, וזה מדהים, בפרשת בראשית, בבריאה, אז הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את בעלי החיים, אז הוא אומר, וירא אלוקים ואת כל אשר עשה, כי טוב, כי טוב נאמר על בעלי החיים. לעומת זאת, כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, לא נאמר שם ביום השישי, כי טוב. המילה כי טוב נעלמה. וזה נורא מתמיע, בעלי החיים כי טוב והאדם לא כי טוב, למה? אז יש לנו עוד פעם שמופיע חיסרון במילה כי טוב, וזה ביום השני של בריאת העולם. ושמה רש"י מסביר שלמה הקדוש ברוך הוא לא עשה כי טוב, כי הבריאה התחילה, הוא התחיל לטפל במים, במים, בשמיים, והוא לא סיים את זה אלא ביום השלישי. אז כיוון שזה נגרר לעוד יום, אי אפשר להגיד על דבר שלא סיימתי, אי אפשר להגיד עליו כי טוב. כשגמרתי את התמונה והתמונה היא שלמה, זה כי טוב, אבל כשהתמונה היא עדיין לא שלמה, זה לא כי טוב. אז אנחנו לומדים פה משהו נורא נורא יסודי, משהו נורא עמוק. האדם לא נאמר עליו כי טוב, כי הוא לא מושלם. בעלי החיים נוצרו מושלמים. מה פירוש מושלמים? מושלמים ביחסיות של מה שנדרש מהם פה בעולם, מה שרוצה מהם הקדוש ברוך הוא. ואילו מהאדם הוא לא נוצר עם שלמות, הוא נוצר עם יכולת לשלמות שהוא צריך לפתח אותה במשך החיים. ולכן כשמצד אחד אתה בוחן באשר הוא שם את עצמך, כמו שאני, ככה הקדוש ברוך הוא שופט אותי, אבל כל הזמן הקדוש ברוך הוא מצפה ממך שלא תישאר בהווה, אלא תתעלה מאשר הוא שם, תעלה לדרגה גבוהה יותר ודרגה עוצמתית יותר, אבל זה עדיין לא סותר שהקדוש ברוך הוא ישפוט אותנו בהתאם למצב שלנו עכשיו. עכשיו, במה זה בא לידי ביטוי מעשי, הכאן ועכשיו של האלוקים? זה עוד יותר מעניין. בחסידות כתוב שהקדוש ברוך הוא תמיד בוחן את האדם לפי הלבושים שלו באותו הרגע. אני לא מתכוון לבגדים, אני מתכוון ללבושי הנפש.
הוא בוחן את האדם בהתאם ללבושים, לרמת הלבושים שלו באותה עוצמה. זאת אומרת, אם אתה נמוך, נניח, המצב רוח שלך נמוך וכולו, אלוקים יעזור לך לפי המצב הנמוך שלך, הוא גם ישפוט אותך לפי הנתונים הנמוכים שלך, הוא לא יבוא אליך בטענות. אבל אם הנתונים שלך, הלבושים שלך הם גבוהים, אז הדרישה ממך תהיה בהתאם לנתונים שלך, וזה מעניין, היה פעם גניבה שתפסו שני גנבים שעשו, חברו ביחד ועבדו ביחד בשיתוף פעולה, וכשהשופט שפט אותם, לאחד הוא נתן איזשהו הוראת טיפול, שהוא ילך לטיפול מסוים ומשתחרר הביתה, ואילו את השני הוא נתן לו שנים ארוכות במאסר, והוא שאל למה, הוא ערער על הפסק. אמר לו השופט, ההבדל בינך ובינו היה מאוד מאוד משמעותי. אתה באת מבית מאוד מאוד טוב, נתנו לך הכל, נתנו לך כסף, נתנו לך לימודים, נתנו לך אהבה וחום, אני בדקתי. הילד הזה גדל בבית שכבר אבא שלו היה גנב, והסביבה והאזור שבה הוא גדל, כזה הם היו. זאת אומרת, זה שהוא גנב, זה לא איזה משהו שהוא אשם בו, זה הנורמה שבה הוא חי, מה הוא אשם. אז לכן אמרתי, נעשה לו טיפול, נשחרר אותו, כי אני לא בא אליו בטענות. אבל אתה... שגדלת בבית טוב, אתה יודע כמה שחיתות בנפש הייתה צריכה להתגלות בך כדי שאתה תגיע לגנבות בסדר גודל כזה? זה נקרא באשר הוא שם. באשר הוא שם הוא מכלול שאלוקים בוחן את האדם לא רק בנוגע לנקודה הפרטית של המעשה שעשית, אלא גם מה היה המניעים וגם מה היה העוצמה הפנימית שלך. וזה גם בא לידי ביטוי אצל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, וקשור לפרשיות השבוע שאנחנו לומדים עכשיו. כשהמדרש מספר דבר שאותי הוא הבעיל כשראיתי אותו, הוא מספר שפרעו, שהוא לא בדיוק הכיר את הקדוש ברוך הוא, אז הוא שואל את החכמים שלו, את החרטומים שלו, מי השם? אתם שמעתם עליו? שמעתם על אלוקי העברים? שמעתם משהו עליו? אז הם אמרו לו משפט מאוד מעניין, שמענו שהוא בן של מלאכים, על אלוקים הם אומרים את זה, שהוא בן של מלאכים, שמענו שהוא בן של חכמים. אוי, והמשפט הזה לפי המדרש כל כך הכעיס את אלוקים. לי אתם אומרים, אתם המלאכים, אתם החכמים, אני בן של חכמים. איזה חוצפה שאין כדוגמתה. אומר, אני אראה לכם, אני הולך להשכיב את החוכמה שלכם ואת המלכות שלכם על הרצפה. מידה כנגד מידה. זאת אומרת, תמיד הקדוש ברוך הוא בודק את הלבושים הפנימיים של האדם, את הרמה של החוצפה שבה הוא נמצא, והוא נותן לו את החינוך, אני קורא לזה בצורה עדינה, בהתאם לאותה רמה שבה הוא נמצא. עכשיו, החידוש היותר גדול, שגם לשונא הוא מתנהג בצורה הזאת, גם לאדם שונא או גם לאישיות שונא הוא מתייחס בנקודה הזאת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקחת את השונא ולהשפיל אותו כדי להשפיל, הוא חושב איך הוא מקדם אותו. אמר את זה האדמו"ר הזקן בליקוטי תורה בפרשת במדבר, אלוקים לומד את השונא ומטפל בו בהתאם לעוצמת השנאה שבה הוא קיים. זאת אומרת, אתה מדבר על פרעה, הוא לומד את פרעה, הוא נותן לו סדנת חינוך בהתאם לרמה שבה הוא נמצא, ואלוקים מצפה שגם אנחנו נתנהג באותה צורה לשונא. זאת אומרת, תבחן את המצב של השונא הזה, תבחן את השנאה שלו, אל תצא אף פעם למלחמה אחרי שאתה אספת הרבה כלי נשק ואתה הפכת להיות גדול וגיבור וחזק בכל המזרח התיכון, אלא תכיר טוב את האויב שלך, תכיר טוב את עוצמת השנאה שלו, תכיר טוב את המניעים לשנאה שלו. זה כתוב במפורש בליקוטי תורה, זה הסדר של הניצחון. זה לא משנה כמה כוח יש לך, אתה לעולם לא תנצח אם אתה לא מכיר טוב את השונא ואת המניעים שלו. גם הקדוש ברוך הוא, כאשר הוא רוצה לשנות את האדם, הוא דורש מעצמו לרדת לפרטים שלו, לרדת ליצר הרע שלו, לרדת לכל מבנה הנפש השלילי שלו, ולתת לו תוכנית הבראה איך אתה יוצא משם. לכן המלכות, ספירת המלכות, מלך, זה ספירה שיורדת לפרטים, היא כל הזמן יורדת יותר ויותר לפרטים. כשרוצים להדגיש בחסידות את מעלתו של המלך, אומרים כוחו בדיבור,
מה העוצמה של הדיבור? הדיבור זה כוח מיוחד שיורד ומוריד את הדברים לפרטים. אנחנו שמים לב שכשאנחנו חושבים על דבר, לפעמים המחשבה היא כמו מקשה אחת, היא כמו חתיכת סופגניה דבוקה אחת בשנייה, ואנחנו לא מצליחים לפרק את הדברים לגורמים. לפעמים עצם זה שאנחנו מורידים את הדברים בפה, מדברים עליהם, אנחנו מורידים אותם בפה, זה עוזר לנו שאנחנו נגיע לאיזשהו דיוק מאוד מאוד פרטני של מה שעומד לפנינו. לכן מלך נמדד בכוח הדיבור שלו. בדבר מלך שלטון, אמר מלכה עקר טורה, המלך זה בעוצמת הדיבור שלו, משום שהוא צריך, כדי לנהל נכון את המדינה, לנהל נכון את העם, הוא צריך מאוד מאוד לרדת לפרטים. מספרים על אחד מגדולי ישראל שבערוב ימיו הוא זכה לחתן את ביתו, שהייתה כבר מבוגרת, ואז, מכיוון שהיו גרים אז בצמצום, היה קומה ראשונה וקומה שנייה, הוא היה גר בקומה הראשונה, הוא אומר, אני עכשיו יעלה לקומה השנייה, ואת ובעלך תגור בקומה הראשונה. אז היא שואלת אותו, אבא, אתה כבר קרוב לגיל 90, מה זה כאילו אתה תעלה וזה? הוא אומר, תראי, זה לא נכון, אני זקן, אני כמעט לא יוצא ובא, כיוון שקשה לי, אז זה לא נורא שאני אהיה למעלה, אבל את צעירה וצריכה להיכנס ולצאת ולקנות, ועוד מעט ילדים ועגלות ועניינים, אז אני חושב עלייך, וזו הייתה מחשבה נכונה, אבל מחשבה כזאת יכול רק בן אדם שיורד מאוד מאוד לפרטים, ושקוע גם במה שהאחרים מרגישים ולא רק בעצמו. רק אדם כזה יכול להבחין את הדברים האלה. אז לכן, כשאנחנו באמת רוצים להכיל את הכאן ואת העכשיו, שנדע שהכאן והעכשיו הוא לא מופנה רק אלינו, אלא גם לסונאים שלנו, וגם לכל אדם שאנחנו רוצים לרפות אותו, רוצים לעזור לו, צריכים לרדת לנקודת הבעיה שלו, לנקודת החיסרון שלו, לנקודת הטעות שלו, להיכנס כאילו בתוך הטעות, ורק אז נוכל לשלוף אותו משם החוצה. עכשיו אני בא לומר שזה דבר שמאוד מאוד קשה לעשות אותו. וזה היה כל כך קשה אפילו לצדיק כל כך גדול כמו משה רבינו. משה רבינו, אומרים חז"ל, מאוד מאוד התפלא במה יזכו ישראל שיגאלו. לא הסתדר לו. אומרים הפרשנים, מה לא הסתדר למשה רבינו? הוא לא הבין איך העם הזה, שהוא רואה את המעשים שלו, הוא רואה את העבר שלו ברוח קודשו, הוא לא מבין במה זכו. מדוע? משום שמשה רבינו שפט באופן טבעי, כולנו כאלה, שפט את עם ישראל בהתאם לעבר, להווה, למכלול. אני באתי היום לחדש משהו מאוד מאוד פשוט, שכשאלוקים אומר באשר הוא שם שופטים את האדם לפי ההווה, אז קודם כל יש לנו מתנה טובה שאנחנו יודעים שכל הבריאה כולה בנויה בסגנון כזה. אם אתם רוצים להצליח, תבחנו את הדברים לפי ההווה ואל תבחנו אותם לפי העבר ולפי הדמיון של העתיד. צריך לבחון את הדברים לפי ההווה, תנו צ'אנס, שמה נמצאת הבריאה. זה קודם כל, אם אלוקים בחר לעשות ככה, ככה זה. אבל מה קרה למשה רבינו? מה קרה למשה רבינו? מה שקרה לכולנו. הגמרא במסכת ברכות אומרת שכשיבוא משיח צדקנו, אז הקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, וכשהוא ישחט אותו, הצדיקים והרשעים שניהם יבכו. הצדיקים יבכו כי הם יגידו, איך ניצחנו הר כזה גדול? זה יהיה בכי של שמחה. ואילו הרשעים יבכו כי הם יגידו, איך לא ניצחנו שערה כל כך קטנה ועדינה? ושואלים הפרשנים, אז מה הפירוש? מה גרם לצדיקים שהם ינצחו ולרשעים לא ננצח? ופה יש משהו פסיכולוגי אדיר. הרשעים ראו את היצר הרע כהר. מדוע? משום שהם יודעים טוב מתמטיקה. והם עשו חשבון. היום הוא אומר לי כך, אם אני אתגבר עליו, מחר זה יבוא עוד הפעם, ושוב אני אצטרך להתגבר עליו, ושוב ושוב, עד שאני כבר אתייאש ואני לא יחזיק מעמד. זאת אומרת שהם עשו חשבון של מקשה אחת, של הר שלם. הצדיקים אף פעם לא חוו את העתיד בנקודה הזאת, בהיבט הזה. הם תמיד אמרו, נכון הרגע, אני יכול? אני מתקן. מחר, איך אומרים? השם יעזור. מה שיהיה מחר, יהיה מחר. אבל נכון להרגע, אני יכול לעשות? אני עושה מה שאני יכול לעשות עכשיו. ואז התברר דבר מדהים. אלה שחיים עם המחשבה הקודמת,
הכוללת, המחשבה המתמטית שמחשבת את הכל, הם נופלים מתחילת הדרך כנפשית, הם לא מסוגלים להכיל את זה. אבל אלה שחיים עם הנקודה, הם מקבלים דלק למחר. ואחר כך דלק למחרתיים, ומצליחים להתגבר על הכל. ולכן, כששואל משה רבינו במה זכו ישראל לצאת ממצרים, זה מפני שהוא ראה אותם כמכלול ולא שפט אותם לפי הרגע הזה. זאת אומרת, הוא ראה גם את העבר שלהם, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, לכן היה קשה לו לראות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תלמד ממני. אני לא בוחן את הדברים לפי איך שזה בעבר, אני בוחן אותם לפי איך שזה בהווה, וברגע שאני בוחן את הדברים כמו שהם בהווה, הדברים נראים אחרת לגמרי, ונתפסים אחרת לגמרי. עד כדי כך, אומר את זה הרבי באחת השיחות שלו בהערה למטה, שברגע שבן אדם, לא משנה מה הוא היה ומאיפה הוא הגיע, ולא משנה מה לפני שנייה הוא עשה, הוא אומר לאלוקים, ריבונו של עולם, אני רוצה ללמוד תורה. איך אומרים? יש לפעמים ילד שלא למד בכיתה א' ולא בכיתה ב' ולא בכיתה ג' ולא בכיתה ד' וכל הזמן רק קפץ והשתולל והוכיח למעלה מכל ספק לכל המורים והמנהלים שהוא בעיית קשב וריכוז קשה, ואז פתאום בגיל אני לא יודע מה הוא אומר, אבא אני רוצה ללמוד באוניברסיטה באמת. אז אבא אומר, תשמע, השקעתי בך כל כך הרבה, אתה לא שווה את זה, זה לא ילך איתך, אתה לא מתקדם לשום מקום. למה אבא אומר את זה? כי הוא עושה את החשבון של העבר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא הדרך. כשמגיע אליי בן אדם שלא היה שווה השקעה של פני, והוא אומר לי ככה, בתמימות, אבא, אני רוצה ללמוד תורה, אני פותח לו את כל השערים, ושתדעו שהרמה שאני פותח לו את השערים, אומר הקדוש ברוך הוא, כי אי אפשר ללמוד תורה עם מידות לא מתוקנות. המידות זה משהו נורא נורא משמעותי כדי שהתורה תיקלט באדם. אז אני אעזור לו לתקן את המידות שלו, ואחרי שאני אעזור לו לתקן את המידות שלו, הוא גם כן ילמד תורה, והכל בגלל שהוא פתח את הפה ואמר, רבה, אני רוצה לנסות ללמוד תורה. וזה מדהים. עכשיו, למה זה מדהים? מפני שכשאנחנו מדברים למשל על מידות, אז תשימו לב, יש דברים שהם כתובים למשל בתורה, כמו למשל ביקור חולים וניחום אבלים. יש מצוות של חסד שכתובות בתורה, אבל יש מצוות שלא כתובות כציווי בתורה. למשל, להיות רחמן. אין ציווי בתורה בתרי"ג המצוות להיות רחמן. כתוב בתורה שאנחנו עם של רחמנים, רחמנים בני רחמנים. כתוב שזה אחד מהמידות שנשתבחו בהם ישראל, אבל זה לא כתוב כציווי, זה לא כתוב כמו זכור את יום השבת לקדשו והיית רחמן. אין דבר כזה בתורה. אותו דבר עין טובה. המושג של עין טובה, תהיה אדם עם עין טובה, זה מוזכר בפרקי אבות שזה מילתא דחסידותא, אבל זה לא מופיע כציווי. שאל פעם רבי חיים ויטל בדרשות שלו, למה? זאת אומרת, זה אומר אולי שזה לא כזה חשוב? אומר, לא ולא, זה לא נכון. והוא נתן משל נפלא. אדם שהלך אצל קבלן וסיכם איתו על דירה. כמה אתה רוצה על כל המבנה? 10 מיליון שקל. אחרי שהוא בנה לו את כל הווילה ועם הקומות וכל מה שהוא רצה, אומר לו הקבלן, יש עוד כסף על היסודות. הבניין, הנה, אתה רואה אותו, אבל אני הייתי צריך קומה למטה לחפור בשביל חנייה, בשביל ממד, בשביל מקלט, בשביל חדר לאטום, אני לא יודע מה. חפרתי באדמה, אני צריך לשלם. אז אומר לו הבן אדם, מה פתאום? זה כלול בתוך המבנה. מה זאת אומרת? בית בלי יסודות, הוא לא בית. לפעמים את היסודות אתה לא תראה אפילו, אבל בית בלי יסודות הוא לא בית. וככל שהיסודות הם עמוקים יותר, אז הבית שמעליו יהיה חזק יותר ועוצמתי יותר. אומר רבי חיים ויטל, ככה זה המידות הטובות. המידות הם היסודות. אי אפשר לשום בניין של מבנה תורה מצוות בלי שיהיה בסיס של מידות טובות. לכן לא כתבו אותם, כי זה פשוט. אי אפשר בלעדי זה. וככל שהמידות יהיו יותר מתוקנות, כך הבית שמעליהם יהיה עוצמתי יותר. אז אני חוזר חזרה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת את הפה ואתה ביקשת ממני שאני אתן לך תורה. כיוון שאי אפשר לתורה בלי מידות, אני אתן לך גם מידות וגם תורה, רק בגלל שביקשת באשר הוא שם. אבל הוא לא שווה את זה. אנחנו לפעמים ממולחים יותר מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אנחנו מכירים אותו, ריבונו של עולם. איך אמר יונה הנביא לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אני יודע שאלה לא יעשו, התשובה שלהם זה תשובה, אנשי ננווה, התשובה שלהם זה תשובה של שקר, הם לא באמת. אני יודע. מראה לו הקדוש ברוך הוא נותן לו גם כן שיעור, באשר הוא שם. הוא נותן לו גם כן שיעור עם הקיקיון. צמח, נבל, אני לא ארחם על ננווה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שופט אותם לפי המעשים שלהם עכשיו, ולא לפי איך שזה נתפס אצלך
וזה לא רק בתורה ככה, זה גם בנוגע לתפילה. אתם יודעים שכל תפילה, כדי שהיא באמת תעלה למרומים, תעלה ותעמוד לפני אבינו שבשמיים, היא צריכה ניקיון. זה כמו שאתם רוצים כלי כסף ששעה הרבה זמן בויטרינה, אתם רוצים למכור אותו, זה לא ילך בלי שתנקו אותו. גם התפילה שלנו, הרבה פעמים התפילה שלנו היא בעייפות, והרבה פעמים התפילה שלנו היא עם מחשבות זרות, וצריך לנקות אותה כמו כסף שמנקים אותם, ורק ככה מביאים אותה לפני כיסא הכבוד. והתפילות, המלאכים מנקים אותם. אבל אומרת הקבלה שישנם תפילות כאלו שלא צריך לנקות אותם. ישנם תפילות כאלה שעולות עד כיסא המרום, ללא שום מלאך, ללא שום שרף, ללא שום סיוע. איזה תפילות הן? תפילות שבן אדם שזרק את השכל שלו, וזרק את הרגש של מה אני מרגיש, והתבטא לגמרי לאלוקים, והתפילה שלו בלשון הקבלה היא בהשתפכות הנפש. כאשר בן אדם הגיע למצב שהוא כבר בהשתפכות הנפש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך שום מלאך כדי לשמוע את התפילה הזאת. והראיה, אם לא הבנו עד עכשיו, ישמעאל. ישמעאל לא היה צדיק במובן האמיתי של העניין, אבל כיוון שהוא התפלל בהשתפכות הנפש, הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו. ואני רוצה לומר, הקדוש ברוך הוא שמע את כל הנער. יש שני סוגים של נערים, יש כל הנער זה ישמעאל, ויש כי נער ישראל ואוהבהו. שני נערים הם, הנער הישמעאלי מצד אחד, ולהבדיל הנער היהודי מהצד השני. מה ההבדל ביניהם? הנער הישמעאלי כשהוא צועק באשר הוא שם, הוא צועק כאשר הוא רואה שאין לו ברירה, לא הולך לי, לא מסתדר לי, אין לי למי לפנות, אלא לאבי שבשמיים. אז הוא צועק, הוא נענה. אבל זה עדיין לא אומר שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הנער ישראל ואוהבהו, זה גם אני שומע אותו כאשר הוא צועק, כאשר הוא בוכה, אבל אני גם אוהב אותו. יש פה בונוס. למה אני אוהב אותו? מכיוון שהוא עושה, הוא עושה עם כל הלב, הוא עושה גם עם חשיבה של איפה אני, איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה. אנחנו יכולים לראות את ההבדל היסודי בין הנער הישמעאלי לבין הנער היהודי. מי נקרא נער בתורה? והוא נער את בני בלעה ואת בני זלפה, נשי אביו, זה נאמר על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק נקרא במקרא נער. על יוסף הצדיק אנחנו רואים דבר מהמם ממש. יוסף נמצא במצרים, הוא בבית כלא, הוא לא יודע מתי הוא יצא, אין לו פה אבא, אין לו פה אמא, אין לו משפחה, אין אף אחד ששולח לו משלוחים לכלא, אף אחד לא רואה אותו, כלום, כלום, כלום. ואף על פי כן, כשהוא קם בבוקר, הוא מסוגל להסתכל על אנשים נוספים שהם כנראה גם כן לא צדיקים, כי אחרת מה הם עושים כאן בבית הסוהר? והוא שואל אותם, מדוע פניכם רעים היום? הוא מסוגל עוד למצוא כוחות נפש בשביל מישהו אחר. אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני אוהב. לעומת זאת הגויים, כתוב עליהם שבאחרית הימים הם יבקשו מהקדוש ברוך הוא, למה לנו לא נתת תורה ומצוות? למה רק ליהודים יש משיח? למה לנו אין את אותם דרגות גבוהות? אומר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אני נותן לכם גם כן, קחו מצוות סוכה. ואז החמה יוצאת, מחממת, הם בורחים מן הסוכה ובועטים בה. שואלים חזל, מה אתם באים בטענות לגויים שהם בעטו בסוכה? סוכה שחם לשבת בה, על פי ההלכה, יש למי שיושב בדין של מצטער, והמצטער פטור מן הסוכה. אז מה הבעיה? הם יצאו, כי זה באמת היה חם, כי זה לא היה נעים. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, כן, אבל הבעיטה למה? וכאן מגיע את ההיבט הפסיכולוגי העמוק. הם בעטו משום שהגוי רוצה להיות מוצלח ב-100%. אם לא הצלחתי לעשות את המצווה ב-100%, אז לכי לעזאזל, אני לא צריך את המצווה הזאת, היא לא שווה לי, אני רוצה להיות הכי הכי. אם אני מספר ראשון, אני אעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל אם אני לא מספר ראשון, אני לא אעבוד את הקדוש ברוך הוא. וזו הייתה הסיבה שהזוהר הקדוש כותב, שהערב רב שהעלה משה ממצרים,
הקדוש ברוך הוא במשך הדורות לפעמים נותן להם כל מיני עניינים שקשורים עם שררה וכבוד. למה? משום שהם אומרים, לא היה שווה לנו להיכנס לעם היהודי אם לא תיתן לנו תפקידים. הם רוצים לקבל איזה שהם תמלוגים. אז זה ההבדל. יוסף ללא תמלוגים יכול לשאול מישהו אחר, מדוע פניך רעים, מדוע פניכם רעים? ואילו הגוי, כשהוא מקבל והוא לא עושה ב-100% והוא מבין שהוא לא יקבל את השכר שלו ב-100%, בועט. ואנחנו צריכים להיזהר שלא נהיה בבחינת הגוי אשר בקרבך. אז למדנו שהקדוש ברוך הוא שומע את האדם באשר הוא שם, גם בתורתו, גם במידותיו וגם בתפילתו, כאשר בהשתפכות הנפש מכל הלב. וכאן אנחנו מגיעים, האם באמת הקדוש ברוך הוא סולח לאדם באשר הוא שם באותו רגע? האם הנוסחה הזאת באמת נוסחה נכונה? האם היא באמת עובדת בשטח? אדמור הזקן, באחד מהמכתבים שהוא כתב, הוא כותב במפורש שמה שכתבה תורה באשר הוא שם מלמד אותנו שבכל עת שהאדם מערער בתשובה ומבקש מחילה, נמחלו לו כל עוונותיו ברגע הזה. ואפילו אם הוא חוזר לסורו וחוזר ומבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא שוב, אפילו 1,000 פעמים, בכל זאת מוחלים לו. כל פעם באותו הרגע נלחם, ואז הוא מתנצל לזה שהוא כותב לו את המכתב. הוא אומר, אני מרגיש שאני לא יוכל להרחיב לך בכתב, אולי בעל פה אם תבוא אני אסביר לך, אבל בכתב אני לא יכול להסביר לך למה זה לא סותר את היסוד של הכתב וישוב, הכתב וישוב אין מספיקים בידו. ואני אומר לכם שכנראה הכוונה של אדמור הזקן כאן, הוא לא הסביר כאן, אבל כנראה במקומות אחרים מוסבר, שברגע שאתה נמצא בתנועת נפש שאתה רוצה להיות טוב, אחר כך בא היצר הרע והתגבר עליך. זה לא נקרא הכתב וישוב. הכתב וישוב זה שאני נמצא במצב נפש זה החזק, ואני אומר, אני כל זאת אני הכתב, אפילו שאני במצב נפש כזה. אבל אם אני חושב, אבל אם אני אפול מדרגתי אז אני הכתב, זה לא נקרא הכתב וישוב. תראו עד כמה הקדוש ברוך הוא יש לו רחמים. תראו עד כמה הקדוש ברוך הוא חסדן, רחמן, שופט את האדם לפי מה שהוא, וזה כל כך מרנין, זה כל כך משמח. אנחנו יכולים כל הזמן להתחיל התחלות חדשות. איזה הכרת הטוב צריכה להיות לנו לקדוש ברוך הוא בהיבט הזה? ההווה הוא העיקר. העבר עין, העתיד עדיין, ההווה כערף עין, אבל ההווה הוא העיקר, הוא העיקר, תמלא אותו עד כמה שאתה יכול. הכרת הטוב שלנו לקדוש ברוך הוא צריכה להיות כל כך עצומה, כל כך גדולה. והייתי אומר שהדרגה הראשונה של תשובה שהאדם מתחיל, באמת, האדם שרוצה לעשות תשובה, לא משנה באיזה מצב הוא נמצא, עוד לפני שהוא מקיים תורה ומצוות, הכרת הטוב. ההתחלה של כל ההתחלות זה הכרת הטוב. הזכרתי את זה, נדמה לי, גם בשיעור שעבר. וישם השם לקין אות, לבלתי הרוג אותו כל מוצאו. אתם יודעים מה כתוב על זה במדרש? שהקדוש ברוך הוא נתן לקין כלב שישמור אותו. וישם השם לקין אות, הוא נתן לו כלב שישמור עליו. אז בפשטות, הכלב, כמו שאתם יודעים, הוא עז, אחד מהחיות העזות שישנם. כלב מסוגל גם לנבוח על אריה וגם על דוב, והוא יכול לשמור על על האדם שהוא צריך לשמור עליו, כלב. אבל יש פירוש עמוק יותר. מדוע השם נתן לקין דווקא כלב? אז הזכרתי את זה בשבוע שעבר, שאבל היה יותר חזק מקין. ואבל עלה על קין, כשקין התחיל איתו ורב איתו, הוא ישב עליו ולא נתן לו לזוז. ואז קין התחיל בלשון של צבוע להגיד לאבל, מה תגיד לקדוש ברוך הוא, ומה זה, ומה זה, ומה זה. ואז כאבל הרפא, אז קין עלה עליו ושחט אותו, והרג אותו. אז אומרים המפרשים שקין היה הסמל הראשון לחוסר הכרת הטוב. הוא עכשיו רק, הוא יכל להרוג אותך, הוא ויתר לך, תהיה בן אדם, תהיה בן אדם. לא, זה לא יפה ההנהגה הזאת. אמר הקדוש ברוך הוא, כדי שתהפוך להיות עם הכרת הטוב, כלב אני אתן לך. כלב יש לו תכונה של נאמנות, נאמנות לבעלים שלו עד הסוף.
אני רוצה שהוא ילווה אותך בוקר, ערב וצהריים, שאתה תלמד ממנו הכרת הטוב. אתה מהבעל חיים צריך ללמוד, וזה קשור למה שאמרתי קודם. בעלי החיים נבראו כי טוב, הם נבראו בכי טוב, אבל האדם עלול להיות קין, והוא יכול להרוג, יכול לחמוס ולרצוח ולא להכיר טובה. לפעמים האדם צריך ללמוד, אולי יותר מלפעמים, מבעלי החיים. יש לו הרבה הרבה מה ללמוד מהם. אז באשר הוא שם, כן, הקדוש ברוך הוא סולח לאדם כל הזמן מחדש, הוא יכול כל הזמן להתחיל התחלות חדשות, והאדם בשביל זה צריך להיות בתנועה פנימית של הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לי. ומהי אותה בחינה של באשר הוא שם? אומר האדמו"ר הזקן במאמריו לנביאים כתובים, כאשר האדם נמצא במחשבה מסוימת, אתם יודעים שלפעמים האדם נמצא באיזה בועה מחשבתית, או שהוא נמצא תקוע באיזה רגש, באשר הוא שם. הקדוש ברוך הוא בוחן את הכליות ואת הלב, באיזה מחשבה אתה תקוע, באיזה רגש אתה תקוע, והוא שופט אותך לפי זה. ואז זה מעורר אותנו ואנחנו מיד שואלים, זה לא פייר, תן לנו להתכונן לבחינה. מה זה במחשבה שאנחנו תקועים? מה זה בלב שאנחנו תקועים? תן לנו להתכונן. אומרת החסידות, אין התכוננות למבחן. אתם יודעים למה? מפני שלאדם יש שני סוגים של מידות. יש מידות שהן למעלה מהשכל, ויש מידות שהן למטה מהשכל. כל העולם כולו חושב שאנחנו בני האדם נפעלים מהשכל, והכי הרבה ממידות שנולדו מהשכל, כתוצאה מהשכל. מה פירוש? למה אני לא אוהב אותו? למה אני לא סובל אותו? כי הוא אמר לי, כי הוא עשה לי. והחסידות טוענת, זה לא נכון. יש איזושהי בחינה שהיא עוד למעלה מהמידות של מה שאמרו לי ומה שעשו לי, היא גבוהה יותר, זה נקרא מידות של למעלה מהשכל. בואו ניקח דוגמה מצדיקים. יש לנו בית שמאי, הלל ושמאי, הלל המייקל ושמאי המחמיר, והחסידות אומרת שהסיבה ששמאי החמיר זה ששורש נשמתו היה מספירת הגבורה, ושהלל היה מקל מפני ששורש נשמתו היה מספירת החסד. אז רגע, מה, הם הלכו לפי... לא, הם הלכו לפי איך שהשכל שלהם מבין. אבל היה משהו שהטה את השכל שלהם. זה לימין וזה לשמאל. מה? המידות שלמעלה מהשכל, זה מה שהטו את השכל. אז אני רוצה לומר, כולנו בית שמאי ובית הלל. כולנו יש לנו עטיות ראשוניות של בחינות מסוימות שקדמו לנו מולדות, שאנחנו גם לא צריכים לשנות אותם. אבל הם אלה שמביאות אותנו להחלטה זו או להחלטה זו, ויותר מזה, להבנה זו או להבנה זו. זאת אומרת, הן שולטות גם על השכל. כמו שאצל בית שמאי ובית הלל הם שלטו על השכל. בית שמאי לא הוציאו את ההחלטה שלהם, את הפסק שלהם מן המותן. הם הוציאו את זה מן השכל. אלא שהעמידות שלמעלה מהשכל השפיעו על השכל ואיתו אותו לכיוון שלהם. וזה בדיוק מה שקורה לנו. לכן אומרת התורה שכשהקדוש ברוך הוא שופט את האדם, הוא לא ישפוט אותו לפי השכל הגלוי שלו, הוא לא ישפוט אותו לפי המידות הגלויות שלו, הוא ישפוט אותו לפי הדברים, הניואנסים העדינים שמבטאים מהם המידות שלמעלה מהשכל שלו, לבחינות העמוקות הפנימיות, שם אני אבחן אותו, משום שאני רוצה לדעת האם הוא באמת מתאים לי או לא מתאים. ואני אתן לכם דוגמה מוחשית יותר. אברהם אבינו, הייתי אומר שההצלחה הכי גדולה שלו בתור מרצה ליהדות, אולי המרצה הראשון ליהדות, הייתה פה בארץ כנען. הוא היה במצרים, היה בהרבה מקומות, אבל פה בארץ, כותב עליו הרמב״ם שכשהוא היה פה בארץ נתקבצו אליו אלפים ברבבות. מוריי ורבותיי, גם בדור האינטרנט והרשת, שהתקבצו אליך לשיעורים עיוניים, אלפים ורבבות, זה קשה מאוד, זה לא פשוט. אין כמעט דבר כזה בלי קידומים של אמת או שקר, זה ניכנס למשהו אחר, זה לא הנושא שלנו עכשיו. אלפים ורבבות הלכו אחרי אברהם אבינו פה בארץ ישראל, ובכל זאת כשהוא מחפש אישה לבן שלו, הוא לא לוקח מבנות כנען, לא רוצה. לא מבנות כנען, לך לפה, לך לחרן, לך תמצקח לי מהמשפחה, לא מבנות כנען. אומרים הפרשנים מדוע, עוד הראשונים אומרים את זה, מפני שהבנות פה
של העם הכנעני היו רעות, עם מידות רעות. ואילו שם בחרן אולי היו עובדי עבודה זרה. שומו שמיים, כל האלפים והרבבות האלה שהיו פה בארץ כנען הם כבר לא עבדו עבודה זרה, כי אברהם אבינו היה הרבה שלהם, הוא לימד אותם. ואלה שבחרן הוא לא היה הרבה שלהם, הוא לא לימד אותם, אז הם היו עובדי עבודה זרה. ובכל זאת אברהם אבינו שפט את זה לא לפי המוחין אלא לפי המידות שלמעלה מהמוחין. ואתה רואה שגם העבד שלו אליעזר, כשהוא בא לבחון מי הבחורה שמתאימה ליצחק, אז הוא אומר לה שהוא רוצה לשתות. לא יודע, אני חושב שאם היה היום כזה סיטואציה, במקרה הכי טוב הייתה מגישה לו את הקד, אומר, בבקשה, אתה יכול לשתות, לך לבאר ותשאב לך מים, ככה, אין לך כוס, קח את הקד שלי, תשתה. מה, זה מה שהייתה אומרת, איך אומרים, בעלת החסד הכי גדולה שיכולה להיות, קח את הכוס שלי, אפילו מפה לפה, אני לא מפחדת, קח, תשתה. אבל אני, ילדה בת 3, לאיזה גבר, איך אומרים, במקום שיש גבר, אז אישה בת 3 צריכה להביא לו לשתות, נו באמת, נפלת על השכל, זה נשמע מוזר, זה נשמע הזוי. אבל אליעזר בוחן אותה בנקודה הזו של המידות. אז זה הזוי, נכון, מבחינה שכלית זה הזוי, אבל אנחנו רוצים לבחון את המידות של למעלה מהשכל. לכן כשהקדוש ברוך הוא בוחן את האדם, באשר הוא שם, זה לפי העוצמה של המידות העוצמתיות שלמעלה, מעלה, מעלה. ככה הוא בוחן. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק הפרקטי של השיעור. מה אנחנו עושים? איך אנחנו יכולים להתמודד שאנחנו רוצים להצליח כאן ועכשיו בחיים שלנו? וזה לא הולך, זאת אומרת, תקוע. או בסגנון חורפי נקרא לזה עננים אפורים בשמיים. יש קשיים, יש העלמות, יש הסתרים. אז אני רוצה לחדש, האדמור הזה כן יש לו ספר מתוק שנקרא ספר המאמרים הקצרים, מי שקשה לו באריכות שם מופיע בקצרה, ככה זה, היריות הן עזות יותר כי זה בקיצור. אתם יודעים שדרשה קצרה, אם רוצים שתהיה שווה משהו, אז היא צריכה להיות עוצמתית יותר. אז אומר שם האדמור הזה כן שיש ענני כבוד. הוא אומר, לכל אדם יש ענני כבוד. ואתה ממשיך הלאה לקרוא, ואתה לא מאמין מה שאתה רואה כתוב שם. הוא אומר, ענני הכבוד של האדם, מה זה ענני כבוד? ששוחחים סביבו, כמו מלאכים ששוחחים סביבו. וענני הכבוד האלה, הם בעצם מסתירים. כי ענן זה מסתיר, אתה לא רואה מבחוץ. אבל למה הם מסתירים? הם מסתירים כדי שהאדם יגיע לתכלית האמיתית שלו, כי הקדוש ברוך הוא יורד אליו. אני רוצה שתבינו טוב מה שאני אומר עכשיו, כי זה נורא נורא חשוב לחיים. יש העלמות והסתרים. אנחנו מסתכלים על העלמות והסתרים כאילו זה משהו הכי רע שיכול להיות. והאדמור הזה כן בא ואומר, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. הכי טוב שקרה לך אי פעם, זה הענני הכבוד האלה שמסתירים. אומר למה? משום שאלוקים, כשהוא נותן לך את הטוב, הוא לא נותן לך את הטוב, כך טוב כללי, כמו כך שטרות, זורק אותם ככה, לא. הוא נותן טוב שיהיה מתואם לך מאוד, כמו שהסברתי לאורך כל השיחה. הטוב נורא נורא יורד אליך, באשר הוא שם. אז כיוון שהטוב צריך לרדת מאוד מאוד לפרטי הפרטים, לתוכיות הפנימיות שלך, יש הרבה דברים שלא מתאימים לך, יש הרבה דברים שלא שייכים אליך, אז הוא דואג להסתיר אותם ממך. וואו! זאת אומרת שאם בן אדם רצה איזשהו שידוך ואמרו לו לא, אז מה הוא צריך לפי הנוסחה של המאמר הזה לעשות? לקום ולרקוד. איזה יופי, דחו לי מה שלא מתאים לי. אז מה היה יותר טוב? שאני אכנס לתוך הסיפור הזה, ידפק ויצא דפוק ושרוט. מה פתאום? וככה, כשלא הולך לו בפרנסה, זה לא פה, זה שם. אז לך לשם. דוחים אותך לכיוון שלך. זאת אומרת, כל העננים זה כמו איזה שהם דפנות כדי לסגור לך את כל הפתחים עד שתגיע לחלון שבאמת שייך לך, עד שתגיע לנקודה שהיא באמת זו שתבנה אותך ותארים אותך ותקדם אותך, ואתה צריך לדעת להודות. איך קוראים לזה בפסוק? איך אמר את זה שלמה המלך? חנוך לנער על פי דרכו. יש לו דרך של הצלחה, אבל איך אני אדאג שהוא לא ייפול בכל הדרכים האחרים? אני פשוט חוסם לו אותם, אני פשוט עושה לו צרות, אני שם שם עננים, והעננים הם בגלל הכבוד, כי אני מכבד אותו, לכן אני שם את העננים האלה, לכן אני יוצר את זה. ומה האדם חושב?
הכל סגור לי, אלוקים סגר עליהם המדבר. אבל זה לא נכון, ארץ ישראל מחכה לך. סגר עליהם המדבר, זה מפני שאנחנו רוצים שתלכו בדרך מסוימת ותתקדמו לכיוון מסוים. אוקיי? זה רק השלב הראשון. אבל מתברר, אומר הרבי האמצעי, מתברר שהקדוש ברוך הוא בונה לא רק עננים, הוא בונה גם שריטות. אני אומר את זה בלשון העברית המדוברת שלנו, כשרואים מישהו שהוא ככה צריך עיון, אז אומרים עליו שהוא שרוט. וכל אחד, יש אפילו ביטוי שאומרים, כל אחד והשריטה שלו. אז האנשים בדרך כלל שונאים את השריטות שלהם. החסידות קוראת לשריטות קטנות, זה הלשון של המאמר של הרבי האמצעי, קטנות הערך. אחוריים, בחינת רגל, זה מילים, איך אומרים, מעתיקות, אבל אנחנו קוראים לזה שריטות. אז אומר הרבי האמצעי שאלוקים משתמש בשריטות של האדם כדי לקדם אותו וכדי לקדם את עולמו. פלא פלאות, הדברים הכי איומים והכי רעים שאנחנו חושבים שהם הכי לא טובים, המזל הכי לא טוב שלנו, מתברר שזה היה הדבר הכי טוב שהקדוש ברוך הוא עשה בחיים, בחיים. אני לא יכול, אני נזכר תוך כדי דיבור על בן אדם, רחמנא ליצלן, הוא הכניס את היד שלו, או, זה רק מפחיד לחשוב על זה, לאיזה מכונה שהוא חתך את בשר ונחתך לו וזה וזה, והוא היה צריך טיפול, וחתכו לו בשר ממקום אחר והשתילו לו על היד. בקיסו זה היה לפני מלחמת עולם השנייה, ויום אחד מגיעים הגרמנים, אני לא אכנס לכל הפרטים, לבית שלו, והוא סוחבים לו את אחותו, והוא הולך לגיסטאפו ומנסה לסחוב את אחותו חזרה. אז הקצין פתאום אומר לו, אם יגדלו לך שערות על היד, אז אתה תקבל את אחותך. הוא רוצה כאילו להגיד לו לא, אבל הוא באמת היה לו שערות על היד, כי היה לו אור, הוא שתל מזה, אז הוא פתח את היד והראה לו שערות, הוא נפל על הרצפה ונתן לו את אחותו. אז מתברר שהדבר הכי איום ונורא שהיה לו, זה היה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אז אני רוצה להגיד, לפעמים זה מתגלה לנו, אבל גם כשזה לא מתגלה לנו זה באמת נכון, והתורה באמת רומזת לנו על זה, כשהיא אומרת שכשאנחנו באנו פה לארץ ישראל בהתחלה, אז הקדוש ברוך הוא מבשר שיהיה נגע צרת בבתים, ואתם תצטרכו לשבור את הבתים, ואז תגלו את הכסף שהכנענים הכביעו פה. עכשיו אני מתאר לעצמי שבכל זאת הנגע צרת הרי ידוע שהוא בא לשון הרע. מסתבר שאותו בן אדם שמצא נגע צרת בבית, הוא גם דיבר לשון הרע, הוא לא היה כזה צדיק. אבל בכל זאת אלוקים רצה לעשות אותו עשיר. אז הוא דאג שיהיה נגע צרת בבית בדיוק איפה שיצטרכו לשבור כדי שהוא יקבל את הכסף שלו. זאת אומרת, זה באמת עובד בצורה הזאת שהקדוש ברוך הוא מסתמש בסריטה שלך, בלשון הרע שאתה אמרת, כדי להביא לך את הכסף. כי זה, פה מגיע לך העונש, פה מגיע לך השכר, זה עובד אחד מול השני ואתה יכול להתקדם. אני הייתי אומר את זה גם ביחס ליתרו. יתרו כל החיים שלו למד את כל האלילים שבעולם, את כל החוכמות, את כל הכישופים, את כל הדברים האלה. כשהוא גילה את אלוקים, הוא נורא הצטער, בשמה עשיתי את כל המסע הזה. אבל האלוקים הביא את יתרו וציפה ממנו שייתן הצעות ייעול ממה שהוא למד, מהעבודה זרה ומכל מיני מקומות כאלה, והוא באמת נתן הצעות ייעול בפרשת יתרו. הוא לימד, הוא לימד מה, איך צריך להתנהג, הוא נתן כל מיני הרעיונות. אז הוא עצמו מרגיש שזה הפסד של שנים, ואילו הקדוש ברוך הוא אומר לא, זה השריטה שלך, והשריטה שלך מקדמת לי את העולם, זה חלק בלתי נפרד מהעולם, מהקידום של העולם. אז כשאנחנו רוצים להתמודד עם הכאן ועכשיו, אחת הבעיות הכי קשות שלנו, אני בחלק הפרקטי, זה ההספקים. לפעמים אנחנו מתבוננים או קוראים על גדולי ישראל, ניקח את הרמב״ם ועוד הרשב"א, איזה הספקים, איזה עוצמות, ועוד אתה מדבר על הימים ההם, והחיים היו קשים, ורק להכין אוכל זה היה תהליך, ורק לחטוב עצים, ואו, סיפור שלם. ואף בכן הם הספיקו הרבה יותר מאיתנו, ואנחנו מקנים בהם, ואנחנו רוצים להכניס ולדחוס, אז איך עושים את זה? אז קודם כל, טיפ ראשון, זה הכוח הריכוז שלהם היה גדול ביותר, מאוד מאוד עוצמתי. כוח הריכוז, הם ידעו להחזיק מחשבה אחת במשך זמן ארוך. יש היום מדיטציות שמלמדות לעשות את זה, אבל אם בן אדם לא עושה את זה, לא יעזור, יהיה מה שיהיה, הימים יברחו לו,
החיים יברחו לו, הוא לא מספיק שום דבר, הוא לא מרגיש שהוא ממצא את עצמו, מכיוון שרק כשבן אדם מסוגל להתעמק עמוק עמוק בתוך דבר, ולא עם מחשבה קופצת כל הזמן מדבר לדבר, בזה הם היו אלופים. לא היה להם את הטכניקות שלנו, אבל הם היו אלופים בראש. וזה דבר שאנחנו יכולים לסגל, ואני אתן דוגמה מעשית לעניין. הרבי מספר על עצמו, עד כמה שהוא היה עמקן ומסודר ומאוד, הוא ראה פעם את חותנו כמה דקות לפני נסיעה ארוכה, משמעותית, ברכבת, וחותנו יושב רגוע ולומד. התיקים מוכנים, והוא לומד. הוא אומר, אני לא יכלתי להתאפק, שאלתי אותו, איך אתה יכול להיות כל כך רגוע? איך זה שייך? זה הזוי, אתה נופסע לפני נסיעה ארוכה ומסוכנת, איך אתה כל כך רגוע? אז הוא אמר לו שיש מושג שנקרא הצלחה בזמן, וההצלחה בזמן תלויה האם אתה שקוע לגמרי באותו עניין שבו אתה נמצא. והוא סיפר לו שהרשב"א, רבי שלמה בן אדרת, היה חכם בספרד, היה מאחד מהראשונים בספרד, הוא היה ביום, היה מוסר כמה שיעורים ביום אחד, לומד בעצמו כמה שיעורים לעצמו, יוצא לטייל שעה יום יום, כותב תשובות בהלכה לאלפים מכל קצוות הארץ, והיה לו זמן לכל הדברים. מדוע? משום שכשהוא עסק בדבר מסוים הוא היה רק פה, וכשהוא עסק בדבר השני זה רק פה. זה בעצם הרעיון של הריכוז שאני אמרתי קודם. כשאנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו רוצים כאן ועכשיו להספיק הרבה, אנחנו חייבים ללמוד להתרכז, ולכן החסידות לימדה את כל באי שעריה, וזה ככה אנחנו מלמדים את התלמידים שלנו גם כן. כל יום בבוקר, בתפילה, שאתם תחשבו, אנחנו מתחילים עם 30 שניות. תתברר לכם שזה לא קל. לחשוב 30 שניות חסידות לפני התפילה. דקה שלמה לעצום את העיניים, לא לחשוב על שום דבר אחר, אלא רק על איזה מאמר חסידות או על איזה פרק תניה. אני אומר לכם חגיגית, תנסו את זה במשך 30 יום, תנסו את זה במשך חצי שנה, תחזרו אפילו על אותו דבר. כל יום תראו שהפכתם להיות אנשים עם ראש אחר לגמרי. אני לא מדבר כעת על עבודת השם שהיא תשנה לכם המון דברים, המון מידות רעות יתוקנו. לא רק זה, גם בסדר גודל של היכולת המחשבתית, מוח שליט על הלב, יהיה לזה עוצמה מאוד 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 חשובה. אז עד כאן דיברתי על טיפים שבין האדם עם עצמו, אבל מילה בין האדם לחברו. בשנת תרפ"ט הגיע פה הרבי הרייץ לביקור, והוא ביקר בארץ בהרבה מקומות. אחד המקומות שהוא ביקר זה היה גם כן בקיבוצים שנקראים שמאלנים. כשהרבי סיפר את הסיפור הזה הוא אמר, אני לא אוהב את השם הזה ואני חושב שגם השם הזה לא נכון, אז אני חוזר על הדברים כמו שהוא אמר, אבל קיבוצים שנקראים שמאלנים. ומעניין זה שהרבי הרייץ, בשונה מהרבי, לא כל כך מכירים את התורה הישירה שלו, הוא היה איש של גבורות. הוא היה איש שמקפיד מאוד אם עוברים על הלכות, והוא היה מסוגל לצעוק על זה, והוא היה מסוגל לאיים בכל מיני דברים קשים שיהיו. פעם אמרתי למישהו שהרב אומנון יצחק היה קטן עליו, כי בסגנון שלו היה לו סגנון נורא נורא גבורתי. זה התאים לאותו דור שבו הוא היה, אבל אני רק מספר שתדעו על מי אנחנו מדברים. והרבי הרייץ התקבל בקיבוצים השמאלנים בכבוד מאוד מאוד גדול. והרבי שאל באחת השיחות, איך זה יכול להיות? זאת אומרת, הוא בן אדם מצד אחד נורא תובעני וחרדי כבד, כמו שאומרים, ולא שומר את הדעות שלו לעצמו, אלא אומר אותם בחוץ, ואף על פי כן קיבלו אותו בסבר פנים יפות. אומר, משום שהיה לו תכונה נוספת. התכונה זה שהוא קיבל כל אדם בסבר פנים יפות באשר הוא שם, ככה התבטא הרבי, באשר הוא שם. נכון, אני אגיד לך מה אני חושב עליך, אבל מצד שני אני מקבל אותך, ואתה מרגיש שאני מקבל אותך כמו שאתה, ולכן זה מאוד מאוד סחף. אומר הרבי, הוא התנהג לאנשים ככה, אז התנהגו אליו ככה. וכאן אני מגיע לנקודה שהיא חשובה לכולנו, שיש שני סוגים של מידות. אני הזכרתי קודם את המידות שלמטה מהשכל, את המידות שלמעלה מהשכל, ואני חושב שהאדם, כמו שאמרתי קודם, הוא מתפעל, הוא מופעל מהמידות שלמעלה מהשכל. ולכן תשימו לב, יש אנשים שהם יכולים להגיד לכם אפילו מילים שאם מישהו אחר ישמע אותם בהקלטה, מה שאמרו לכם, יגיד, וואו, איך אומרים לכם כאלה מילים ואתם שותקים? לא, שטויות, אתם לא מתכוונים לזה. כאילו אתם מעבירים, מנפנפים את זה. ויש אנשים שיגידו לכם מילים הרבה הרבה יותר עדינות, ואתם תיפגעו ממה שהם אמרו. מה ההבדל? ההבדל הוא מה נמצא תחת כף הלב שלהם. האם תחת כף הלב שלהם, המידות שלמעלה מהשכל, הם טובים, אוהבים,
או שונאים. ואת זה, כמיים הפנים אל הפנים, כן לב האדם לאדם, רק הלב מרגיש את זה. אתה מרגיש האם הבן אדם הזה באמת אוהב אותך. אתה מרגיש האם הבן אדם הזה באמת שונא אותך. זה לא מה הוא אומר, זה מה הוא חושב או מה הוא חש עוד לפני שהוא פתח את הפה. וזה מאוד מאוד משמעותי, זה מאוד מאוד משנה את היחס כלפיך. אז אני חושב שבאשר הוא שם, זה מאוד מאוד משמעותי שאיך אנחנו מתייחסים לבן אדם. אנחנו בוחנים אותו תמיד לפי מה שהוא, באשר הוא שם, לפי הפנימיות של המידות הפנימיות שלו. ואם תרצו, תדעו שהעבודה הזאת נותנת המון אנרגיות, המון המון אנרגיות זה נותן. מספרים שהאדמו"ר הזקן פעם בראש השנה יצא לחסידים שלו, אני מיד אומר, העבודה הזאת של הכאן והעכשיו באשר הוא שם, העבודה הזאת מאוד מאוד נותנת לאדם חיות חדשה. האדמו"ר הזקן יצא פעם לחסידים שלו בראש השנה והוא אמר להם, אני רוצה לומר לכם, זה לא משנה מה עשיתם אתמול, זה לא משנה מה תעשו מחר, היום ראש השנה, תתפללו יפה היום והכל יהיה בסדר. אומר, המשפט הזה כל כך סחף את כל החסידים והעלה אותם לדרגות גבוהות, כל שנייה התחלה מחדש, כל אופציה, כל מצב אני יכול לעלות. ו אני הייתי אומר שזה רמוז הרבה לפני זה. אתם יודעים שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אני אומר לתלמידים שלי שתמיד אפשר לראות את הדברים בשתי פנים. הרי העולם עובד, עובד. הוא לא עובד סתם, יש מישהו שנותן לו כוח. האם, זה חקירה פילוסופית, האם הקדוש ברוך הוא מחזיק כל הזמן את הלגו שלו, את העולם, כל הזמן מחזיק ומחיה אותו, או שהוא לקח מצבר והצמיד אותו לעולם, והעולם עכשיו 7,000 שנים עד ביאת משיח, אני יודע, ככה שיט אלף שנין אב ואלמה וחד חרוב, כאילו נותן לעולם עכשיו בטריה שהעולם מתקיים. איך זה עובד בדיוק? אז החסידות מוכיחה באותות ומופתים שזה לא עובד על בטריה, זה עובד על כל הזמן, הוא מחיה את העולם כל הזמן מחדש. אחת הסיבות שהוא עושה את זה בגלל שהוא רצה קרבה עם העולם, כי ברגע שהוא עושה בטריה אז הוא יכול ללכת, כמו שאומרים, להתעסק בדברים אחרים. למה את ארץ ישראל הקדוש ברוך הוא ברא בלי יותר מדי מקורות מים, אנחנו תלויים בגשם, למטר השמיים תשתי מים, כתוב בפסוק, ושהקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו והוא נהיה מחוברים כל הזמן. כשאתה רוצה קרבה עם מישהו, אתה יוצר תלות, תלות חיובית במובן הזה, אבל זה תלות שהיא כל הזמן. אז אני רוצה לומר שבעצם ההתחדשות הזאת שהקדוש ברוך הוא נותן לנו אפשרות כל הזמן לפתוח דף חדש, היא קשורה באופן ישיר עם זה שהוא מחיה את העולם כל הזמן מחדש. זה באמת עולם חדש, זה באמת מציאות חדשה. רגע שעשית קודם זה לא מה שתעשה עכשיו ולא מה שתעשה אחר כך. אז אתה יכול להיות מאושר שלא שופטים אותך לפי המכלול, אלא שופטים אותך לפי הנקודה על הרגע. אז רק עוד רגע אדבר, האם תמיד זה נכון? האם תמיד זה טוב? האם זה תמיד ראוי? האם זה תמיד כדאי? האם זה תמיד משתלם? האם זה תמיד נכון שבן אדם יהיה בתנועה של כאן ועכשיו? לא לגמרי. חז"ל מספרים שזה היה הוויכוח בין יעקב ועשיו. יעקב לקח את העולם הבא ועשיו לקח את העולם הזה. כשאנחנו היינו בחדר והמלמד רצה ללמד אותנו מה זה עשיו, הוא אמר לנו, עשיו עכשיו. עשיו ועכשיו הולך ביחד. עשיו רוצה לקבל את המזומנים עכשיו. היהודי תמיד היה חי, מה שאני לא אקבל עכשיו אני אקבל בעולם הבא. אבל הגוי חי רק את ההווה. יהודי מסוגל לחכות בסבלנות ולראות את המאוחר יותר. לא תמיד הכאן והעכשיו בונה אותנו. לא תמיד הכאן והעכשיו נותן לנו איזושהי עוצמה אמיתית. אז מה כן? אז מהו האיזון? מהו האיזון בין הסבלנות של העולם הבא, של יעקב אבינו, לבין הכאן ועכשיו? אז בואו נשמע. חז"ל אומרים שאין לך אדם שאין לו שעה. מה פירוש? כל אדם יש לו איזושהי שעה מסוימת שהמזל שלו בצינור ייפתח ויזוזו ויזרמו דברים. לא כל הזמן זה קורה. זה קורה בזמן, בעת מן העתין, שאלוקים קובע. חז"ל אומרים שכשבן אדם למשל צריך לעשות שידוך, אז נניח שידוך בחול המועד, שידוך בתשעה באב, שידוך ביום כיפור, שידוך בכל מיני תאריכים לא שגרתיים,
אז אומרים מותר, מותר, תעשה, תעשה. שידוך בשבת, יש אפילו בזמירות שבת, או לשדך את הבנות. אז כאילו, מותר בשבת. למה? למה? מה ששמור לך לא יילקח לך. אומרים חזל, מה ששמור לך לא יילקח לך. אבל התפילה, גם במסלול התפילות, גם ברחוב התפילות, גם בגשר התפילות, גם בצינור התפילות, יש זמנים שונים. יש שהתפילה של זה תעבור קודם. פן יקדימנו אחר, אומרים חזל, יקדימנו ברחמים. זה לא שהוא ייקח לך את השידור שלך. אם לא תיקח אותה, מישהו אחר ייקח אותה. אז זה לא שלי. אוי, זה בלגן, זה עולם מלא בלגן אם זה ככה. הכל בהשגחה פרטית, אף אחד לא ייקח לך. אין אדם נוגע במה ששמור לחברו. אלא מה? שאולי זה יתעכב קצת, כיוון שעכשיו זה העיתוי שהתפילה שלך אמורה להתקבל, אבל אם אתה לא תעשה את זה עכשיו, אוי ואבוי מה שיקרה, כי ייקח עוד זמן, עוד פעם ייפתח לך הסכר של התפילה, אז אתה צריך לתפוס את העיתוי, אין לך אדם שאין לו שעה. אם אתם שואלים אותי מהו הפירוש הנכון של הכאן והעכשיו, אתם צריכים לזהות את הדברים שעכשיו זה הרגע שכדאי לעשות אותם. לא כל דבר כדאי לעשות אותו כאן ועכשיו. יש דברים שכן ויש דברים שלא. מספרים על רבי עקיבא, שכל התורה שבעל פה עומדת עליו, שכשהוא היה לומד תורה, הוא היה לומד תורה בסגנון של חטיפה, חוטף מהרב הזה ומהספר הזה ומהשיעור הזה, חוטף, חוטף, חוטף. אחר כך יושב בינו ובין עצמו, מסדר את הדברים לפי הקבצות, לפי נושאים, לפי זה, וכשהוא היה מוסר את השיעור לתלמידים שלו, הוא לא היה מוסר את זה בבלגן כמו גל של אגוזים, כמו שהוא קיבל את זה, אלא בצורה מסודרת. על כן שמו רבי עקיבא, לכן הוא היה מיוחד. להבדיל, אי אפשר להגיד להבדיל, כי גם הוא היה יהודי, יש סופר של מדע בדיוני, שקוראים אותו אייזק אזימוב, והוא כתב המון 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 ספרים של מדע בדיוני, למעלה מ-300 ספרים. אז עשו לו פעם ראיון, שאלו אותו, איך כתבת כל כך הרבה? הוא אומר, אתם באמת חושבים שאני כתבתי כל ספר מתחילה ועד הסוף, אחד אחרי השני, מה פתאום? היה לי מוזה, כמו שאומרים. כתבתי כמה פרקים בספר, שמתי אותו בצד. אחר כך היה לי מוזה למשהו אחר. התחלתי לכתוב חצי ספר שני, הנחתי אותו בצד. עומדים אצלי ערימות ערימות של ספרים, וכל פעם לפי המוזה הקיימת, אני הולך ומתקדם. מתברר שכשהאדם רוצה להצליח, הוא צריך להכיר את עצמו. וכשאנחנו אומרים, אין לך אדם שאין לו שעה, וכשאנחנו אומרים, שלא תמיד צריך לדחוק את השעה, וכשאנחנו אומרים שכאן ועכשיו, כן, כאן ועכשיו, תלוי מה. כל יום זה כאן ועכשיו שלו. כל יום והמזל שלו, כל יום זה הספר שלו, כל יום זה הפרק בספר שאתה צריך לכתוב מתוך 300 הספרים שמוכנים אצלך לעריכה. זאת אומרת, זה לא שאתה מתחיל מההתחלה עד הסוף, האנשים מדמיינים שדברים נעשים בצורה הזאת. כאן ועכשיו זה כאשר האדם יודע להבחן איך הוא חי. אז איך אנחנו חיים? כל פעם שאתם מרגישים דחף למשהו, תקומו ותעשו מעשה. תתחילו. תתחילו אפילו התחלה קטנה, פרק אחד. אחר כך אתם תראו אם זה מתאים לכם להמשיך עכשיו, אם לא, אז אולי בעוד שבוע. אולי בעוד שבועיים, אולי בעוד חצי שנה. אבל אתם מתחילים הרבה התחלות ומתפללים להשם שבסייעת הדשמיה אתם גם כן תסיימו אותם. ולכן אומר, בשיר השירים שלמה המלך, דבש וחלב תחת לשונך. הדבש עושה אותו דבורה שהיא מקבצת סוף מהרבה מקומות. החלב עושה אותו הפרה כתוצאה מדם שהיה בתוכה. כתוב דם שנעקר נעשה חלב, וזה בא מתוכיותה ופנימיותה. הדבורה לא מחדשת בדבש מאומה. אם היא הייתה מחדשת בו מאומה, הדבש היה אסור באכילה, כי הדבורה אסורה באכילה. היוצא מן התמה, תמה. אבל הפרה היא כשרה, אז היוצא ממנה כשר. אז החלב הוא כשר, אבל החלב יוצא מפנימיותה, ואצל הדבורה הוא לא יוצא מפנימיותה, ובאה התורה ומחדשת לנו שני מצבי רוח בנפש האדם. יש מצב שנקרא מצב רוח דבורה. אין לנו את היכולת להוציא עכשיו מעצמנו חלב. אנחנו יכולים עכשיו רק לאסוף. לאסוף מה שפה ומה ששם ומה ששם ומה שפה. לרכז את הדברים כמו זר יפה
ולהגיש אותו לעצמנו לעולם. ויש מצבי נפש שאנחנו מסוגלים להיכנס בתוכיותנו פנימיותנו, בזמן הזה אנחנו כמו הפרה שמסוגלים להוציא חלב מבפנים, מהדם ומהחלב הפנימי שלנו אנחנו מסוגלים להוציא דברים החוצה. אומרת התורה, דבש וחלב תחת לשונך. פעמים שתשתמשו עם תנועת הנפש של הדבש, פעמים שתשתמשו עם תנועת הנפש של החלב, רק אתם צריכים להכיר את עצמכם, לזהות את עצמכם ולנצל את המומנטום. אז האם הכל כאן ועכשיו? כן ולא. כאן ועכשיו תמצא את הרגע של עכשיו ותמצא אותו עד עכשיו. האם כל דבר יכול להיות כאן ועכשיו? רק בבית מדרשו של עשיו, וגם הוא לא מצליח. אבל אצלנו, אצל העם היהודי, הדברים צריכים להיפתח, כל דבר בזמן שלו ובשעה שלו. וברשותכם סיכום, ארץ ישראל מותאמת מאוד לכאן ועכשיו, אבל זה צריך להיות בזהירות, לא לשפוט אף פעם לפי מראה עיניים. הקדוש ברוך הוא שופט לפי ההווה של האדם, לפי הלבושים הנפשיים שלו, ואפילו לשונאים הוא מתנהג ככה, ומאיתנו נדרש גם כן להיות בצורה כזאת. השם מסייע למי שרוצה ללמוד, הוא מקבל את התפילה של מי שמשתפך בנפש, הוא סולח ממש לכל אדם מחדש, הוא שופט לפי המחשבה והמידות העכשוויים של האדם, ו... הוא יוצר ומשתמש בעננים של העולם, בענני הכבוד לטובה, משתמש בסריטות שהוא בעצמו יוצר, ונותן להם תפקיד חיובי בקידום של העולם. אנחנו יכולים לקדם את הכאן ואת העכשיו שלנו על ידי שאנחנו מתרכזים במשימה, ועל ידי, זה בינינו בין עצמנו, ועל ידי שאנחנו מקבלים כל אדם באשר הוא שם, מתייחסים אליו בהתאם. אז זה גם ביחס של, גם ביחסי אנוש יהיה לנו הצלחה, והעבודה של באשר הוא שם נותנת חיות והתחדשות לאדם. לא תמיד הכאן והעכשיו כולו צריך להיות ברגע אחד, אבל כן תמיד צריך למצוא בכל רגע את הכאן והעכשיו האישיים שלו. רבותיי, צריכים להיות מתונים במהירות. אמר אדמור הזקן, ועבדתם מהירה. אפילו בהיבט הכי יסודי שלנו, הקרקע, הקרקע זה הדבר הכי יסודי שיש על כדור הארץ, קרקע, העולם כולו וגם ארץ ישראל סובלים מסחף, סחיפת קרקע, מהקרקע שמגדלת, שהיא נסחפת למקומות אחרים, למחוזות אחרים. זה לא טוב, זה לא בריא, המהירות הורסת. מאיפה זה בא? החסידות מלמדת אותנו שכל פעם שאתה רואה דבר מסוים בעולם קורה, תדע שזה מתחיל מהנפש שלך, מהנפש של האדם. הסחף הזה בא כתוצאה ממהירות, שלפעמים לאנשים אין סבלנות לדברים קצת יותר עמוקים, אין להם סבלנות אפילו לאוכל עמוק. יש אוכל חפלאפ ויש אוכל בריא יותר, גם לזה אין להם סבלנות. זה משפיע על הבריאה כולה, על הדומם, על הצומח, על החי, וזה גורם שהסחף הזה יהיה. כשרוצים להוציא משהו טוב, בואו ניקח למשל פירות הדר, שהם פירות החורף, פירות הדר עסיסיים, האדמה שמגדלת אותם צריכה להיות אדמה כבדה ואדמה אטומה. וגם ההשקיה של האדמה הזאת היא לא השקיה פשוטה, משום שמצד אחד היא צריכה אוויר, ומצד אחד אסור לייבש אותה. ומזה אנחנו לומדים שכאשר אנחנו רוצים באמת להעביר איזשהו מסר, לגדל פירות טובים, ילדים טובים, חינוך נכון, להצמיח מעצמנו את המירב ואת המיטב שבתוכנו, זה צריך להיות לא חפלאפ מהיר, אלא כבד, וגם אטום. אטום במובן הזה שאטום לרוחות זרות, אטום לכל מיני אינפורמציות מקלקלות. האדם צריך לדעת לשים את עצמו במקום הנכון, ואם אנחנו באמת רוצים להתחיל את העבודה הפנימית של הכאן והעכשיו, אנחנו צריכים להפסיק, אנחנו צריכים לדעת שהאהבה הפנימית, הרבה פעמים כשהכל הולך מהר וזול, היא נשחקת. אמר את זה פעם
הרבי מקוצק, רבי מנחם מנדל מקוצק, אמר פעם אמרה חריפה, שאלו אותו למה בין החסידים בעבר הייתה אהבה גדולה והיא הלכה ונשחקה, ואז הוא גילה משהו מכבשונו של עולם. הוא אמר שבעבר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב פתח איכל בשמיים שקראו לו איכל האהבה, והאיכל הזה גרם שבין החסידים תהיה אהבה מאוד מאוד גדולה, אבל ברגע שהאהבה נלקחה מאותו איכל והחיצונים והרשעים השתמשו בה לכל מיני דברים של אהבות זרות, אהבת פושעים, אחדות רשעים וכיוצא בזה, אז הצדיקים הורידו את הווליום של האהבה בכלל, כדי שלהם לא תהיה איזושהי יניקה במקום הלא נכון. שחסר פנימיות, שבוחנים את הדברים בשטחיות, אז בסופו של דבר ישנו הפסד, קורה משהו שהוא לא תקין. אז אם אנחנו רוצים חזרה להחזיר את האהבה, אם אנחנו רוצים חזרה להחזיר את העוצמה הרוחנית שהייתה לנו כעם, שישנה לנו כחסידים, שיכולה להתחזק ביתר שאת, ביתר עוז, אז אנחנו צריכים להתחיל לעבודה חיובית כאן ועכשיו באופן הנכון והבונה. ואני חושב שהכאן והעכשיו שאנחנו צריכים להתחיל איתו זה ויתור. ואני אומר את זה דווקא בגלל שאפילו בספרי מוסר זה כתוב. בספרי מוסר כתוב שאתה לא תמצא אף פעם אדם טיפש שמוותר. אתה לא תמצא אף פעם אדם שמוותר שהוא לא חכם. העבודה הראשונית של אדם זה שהוא יהיה מסוגל לשחרר במקום הנכון ובזמן הנכון. ואז כאן ועכשיו התחלנו את העבודה הבונה. אז בואו נהיה כולנו חכמים. זה הכי חשוב. תודה רבה.